אז מה קורה כולם? כאן אריאל, ואנחנו הולכים לשחק היום קליש רויאל כמובן. כפי שאתם רואים, הקלאן שלי עוד מעד מסיים את הקלאנצ'יסט. אנחנו נשחק היום כמובן כמה משחקים, נראה מה יצא לנו. נעשה את הרטרו רויאל פעם אחת. נראה מה יש לי, דברים, נפתח את הפריצ'ס. טוב, ניכנס לרטרו רויאל. לא, עדיין לא השגתי. זה הדק שאני אשחק איתו בינתיים. וזה מה שאנחנו הולכים לעשות. יאללה, נכנסנו למשחק סוף סוף. Good luck. אוקיי, זה לול ענק. קבלו, זה פה שאני עכשיו יעשה לו 1, 2. Bend. No. זה שוב פוצץ לי בניין, זה לא כל כך משנה, רואים את זה. טוב, אז תשמעו, זה הולך לנו בינתיים יפה. נשים פה מירור לוויץ'. אוקיי, נשים פה את הדבר הזה. נראה לי הוא ינצח אותם או לא, אני לא יודע. רואים שהוא בינתיים מתחיל לנצח אותי יותר מאשר אני אותו, כי לי זה יותר קשה, וגם דברים שיש פה סתם, איך אומרים. אוקיי, אנחנו שמים פה הוגריידר. אוקיי, המיני פקה נתנה מכה אחת, רק אחת, זה מה שהיא עשתה, נתנה מכה רק אחת. טוב, עכשיו זאת תהיה לי בעיה איך לשמור על כל הפוש שהוא עשה לי פה. אז ננסה מהר לשים פרינס או מה? לא, עכשיו מפוצץ לי את זה, לא. אוקיי, לא. אוקיי, לא יצא לנו טוב. אוקיי. נחליף. לא יודע אם להחליף או לא. סליחה על הבעיות אינטרנט, כי אני פשוט בחדר שלי, ובחדר שלי אין לי אינטרנט כגון לזה.
טוב, אז תשמעו, היום אנחנו נשחק. נשחק משהו אחר נראה לי, אולי, אני לא בטוח. אוקיי, אני כבר רואה שיש לו רוקט. אוקיי, הפרינס נתן את הבוסט שלו, זה מה שאני אוהב. זה מה שאני רוצה. אוקיי. אוקיי, הייתי קרוב האמת, הייתי קרוב, כן. אבל אנחנו נראה לי ננצח אותו. כן, ננצח אותו בקהל. עכשיו נשים פה סתם מיני פקה שיהרוג את הוויזארד. בשני מכות. מוזר, אבל בסדר, מוזר. עכשיו הוא יודע שאין לי אליקסר. אז בגלל זה, הוא התחיל כבר לשים דברים. אחרים, כאילו. אוקיי. טוב, אז שמעו, הוא יהרוג אותו פשוט במכה. זהו, לי הייתי חייב לשים וויץ', אבל בסדר. לפחות זה. מכה, יופי. זה מה שאני אוהב. אוקיי, את זה אני כבר לא אוהב. זה אני ממש לא אוהב. כי הוא עכשיו יפוצץ לי נראה לי את הבניין. כי הוא יפוצץ לי את הבניין. וגם יהרוג לי את הוויץ', אבל בסדר. בסדר. נראה. טוב, הוא לא הצליח לפוצץ את כל ההתקפה שלי עם המיניון הורד קיון לדברים המפגרים האלה שהוא עשה עכשיו, אבל בסדר. נראה. אוקיי, ניצחון יפה, מושלם. Good game, thanks. זה טוב מאוד, זה כיף לנצח. פה עדיין לא הגעתי למג'יקל, אבל יש לי קראון צ'סט. בואו נראה מה אנחנו נקבל. מוסקיטיר. לא כיף. באמת שלא כיף. רק 3 מחוברים, ואם רק 3 נהיה מחוברים, וננצח מלא פעמים, ונפתח את הקלאן צ'סט, זה יהיה כיף. גם ככה, אני גם בשחקן שני אפתח את הקלאן צ'סט. אבל דבר ראשון, אני רוצה לסיים אני רוצה להשיג פה מג'יקל. לפחות רק מג'יקל. טוב, לכו תשמעו. לכו. אוקיי, אז בואו נראה את המשחק. האם הוא יהיה טוב, האם הוא יהיה רע? אוקיי, אני כבר מרגיש שהוא יהיה רע, ואת זה אני לא רוצה. זה משהו שאני לא רציתי שיקרה, אבל הוא עדיין קרה. אוף. למה? למה זה עדיין קורה? מכה? לא הולך כבר קדימה בלי יד. טוב, הוא לא רוצה ללכת קדימה, הוא מת. שיר יפה, איך אומרים? כן, שיר יפה. אני מאוד חלק אוהב אותו.
אתם רואים את זה? היה לי פאקינג בעיות וי-פיי עכשיו. אין מיניונים. טוב, אני רק מחכה עד אוי לי, לא, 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 שלא יהיה לי בעיות וי-פיי. אומייגוד, לא. מה? הייתה לו וויזרד? מה? איך אני לא אוהב את זה. אוקיי, זאפ יבוא קצת יותר מאוחר. זאת אומרת שהוא כן יפוצץ לי את הבניין. בכל זאת. אוקיי, עכשיו אני רק חייב מהר לתקוף בצד השני. או, בדיוק. לך, לך, לך. בוסט? וואי, לא, אוקיי. אוקיי, הפסד. אוקיי, זה קצת בסה. אז וואו, וואו. אם למישהו יש דק בשבילי, אז שיגיד לי בכתוביות למטה בדיסקריפשן איך אומרים את זה. אני לא יודע. אוקיי, זה עוד קצת. אוקיי, אז אנחנו משחקים רגיל, אז כיף. נו, למה אין לי וי-פיי? וואי, זה לא כיף זה. נו! למה כל הבעיות וי-פיי האלה מעצבנים? חכו רגע. ייקח קצת זמן. אוקיי, אז זה שלי מת. איך רואים את זה? נו, אבל... סוף סוף הם נותנים לי, איזה כיף. סוף סוף, דווקא עכשיו. יופי, עכשיו יש לי איך להגן על הפקה שלו, אז לי יהיה איך לתקוף. נראה לי. טוב, נתחיל פה עם וויש קטנה. בוויל פלייד גם נתחיל. נשים פה איזה ולקרי. עכשיו אני מחכה ל4. רק על זה הוא בא. אני הבנתי. רק בכוונה על זה, תחת מנהיג. בסדר, בסדר. יפה. טוב. אוקיי. אנחנו מפוצצים לו את הבניין. זה מה שאני רוצה. שזה יקרה גם בצד השני. טוב, נשים פה עוד אחד. עוד משהו כזה. זאפ מהר. לא משנה. אוקיי, זה שם רק אחרי. זה שם לי את הזאפ. אוקיי, נשים פה ולקרי. נשים פה ברינס. גם כן, למה יש לי עדיין בעיות וי-פיי? למרות שאני ליד הווי-פיי, זה כל הבעיה. אבל אני לא מבין למה עדיין יש לי בעיות וי-פיי. אוקיי, אז... יפה מאוד מה שהוא עשה פה. יפה מאוד. זאפ. איזה יופי. איך אני אוהב זאפים, איך. אני מת על זאפ. אבל רק... מה שלא טוב, ששכחתי להגן על משהו. זה שלא. כן, אני בכלל לא רציתי את זה. אז קדימה, לך למצוץ. בליד.
לא, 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 זאפ. אוקיי. או, יופי, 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 יופי. איזה יופי. שהוא לא נגע בבניין. בקע לא נגעה בבניין, איך אומרים? אני חייב עכשיו להגן מלא, או להגן מלא, או להגן מלא. אוקיי, פה אני מפסיד. הפסד אחרון. אני מסיים פה, אז קדימה. ביי.